שמעות הרבה ורוצה לאבדן. ילבש כלי פשטן וישתמש בכלי זכוכית. ויזכור פועלים. ואל ישב עמהם. כן, אז זה עצה שהיא נוגעת עד היום לימינו. אחד שאבא שלו השאיר לו ירושה. ואתה, מה זה רוצה לאבדן? אף אחד לא רוצה לאבד את הכסף, כן. אבל אומר, אם אתה תעשה את הדברים האלה, תאבד את כל כספך. ילבש כלי פשטן, ישתמש בכלי זכוכית. מה הכוונה? ילבש בגדים יוקרתיים, מה שאנחנו קוראים בגדי מעצבים. חליפה במקום $100, $5,000. חליפה אחרת, $10,000. תכשיטים, נעליים במאות דולרים. טווס, גאפתן. לא לובש בגדים רגילים, כן, רוב הבגדים היום הם באיכות די טובה, אפילו חליפות פשוטות, קשה מאוד לדעת, צריך להיות סופר מומחה כדי לדעת שהחליפה הזאת זה של 100-150 דולר, וזו חליפה של $10,000, קשה מאוד לדעת, כי היום יש לך חליפות איטלקיות מוכרים פה בניו יורק, ממש במחירי מבצע 100-120, 150, $170, זה נקרא בזיל הזול, בחליפות כאלה של יוקרתיות כביכול. אדם לא קונה עכשיו חליפה איזה שם אחד, סתם משלם פי 20. אז בדרך הזאת שאדם מתרגל למותגים, יש תיק, אז אישה אחת אמרה לי, התיק הזה עולה $3,000, זה גוצ'י. והחברה שלה אמרה, זה גם כן גוצ'י, אבל זיוף מצ'יינאטאון, מהסינים קניתי, $20. הסתכלתי בשני התיקים, לא ראיתי שום הבדל. אי אפשר להגיד הבדל, בדקתי, האובי של האור, הבד, הידיות, הנפח, בדיוק אותו דבר. הכל אותו דבר. זה $3,000, זה $20. זה אחד שהוא מרגיש טוב, רוצה להשוויץ, והשני אין לו יכול להרשות לעצמו, אז קנה את אותו אחד, גם רוצה להשוויץ, אבל אין לו, אז קנה מזויף. כמו השעונים, עומדים בצ'יינתם, מוכרים כל מיני שעוני רולקס $15. אדם שם שעון אמיתי וזה, לא רואה הבדל. בדיוק נראה אותו דבר, עם אותה חותמת, חותמות, הכל מזויף. כן, וגם עובד גם כמה חודשים. זאת אומרת, מה רואים? שאדם שרוצה לאבד את ממונו, ילבש כלי פשטן, שהכוונה בגדים יוקרתיים, ישתמש בכלי זכוכית, היום בימינו כלי זכוכית, כבר עם המפעלים והמכונות, זה כבר עניין של מה בכך, זה עולה גרושים. אבל אז בזמנם זה היה אומנות לעשות את זה עבודת יד. יש כמה חנויות כאלה בארץ שמראים לך איך עושים את הכלי זכוכית. גם בניאגרה פול, מפלי הניאגרה, יש שם איזה אחד שיש לו חנות של זכוכיות. במקום הוא מייצר לך כל מיני וזות וכל מיני אגרטלים. רואים שזו אומנות אדירה עם תנור, עם... אז כלי זכוכית בזמנם, שהכל היו עושים ידנית, עם רולטה, מסובבים את זה וכו'. אז זה היה דבר, כלים של עשירים. אז במקום כלי חרס שכל אחד יודע לעשות, כן, לוקחים כאן חמר ועושים מזה כלים לאכילה, אז כלי זכוכית, שקופים, זה כבר כלים של עשירים. הכוונה, במקום לאכול בכלים רגילים, הוא קונה את הכלים, סטים הכי יוקרתיים, כן, כל דבר אצלו הכי יקר. ויסחור פועלים, יש לו ביזנס, אבא שלו השאיר לו עסק, ויעזוב אותם, ייתן להם לנהל את העסק לבד, ואל ישב עמהם, לא יבוא לבדוק אותם, לא יופיע לחנות, יבדוק מה עשיתם, מה אתם עובדים, מה ניקיתם, מה לא ניקיתם, איך אתם מתייחסים ללקוחות וכו'. כן? לעולם יאכל אדם וישתה, פחות ממה שיש לו. לא אומר שאם יש לך הרבה אוכל בבית, או יש באפשרותך לאכול הרבה, אז תוכל ותנצל את זה עד הסוף. אלא, אל תתפוצץ מהאכילה, תאכל פחות ממה שאתה יכול, וילבש ויתכסה במה שיש לו, תסתפק במה שיש לך, אתה פועל, אתה קשה יום, בקושי מרוויח, אל תתחרה בעשירי תבל או עשירי העיר, ותלך להלוות כספים, כדי שהבן שלך מתחתן, אז גם אתה צריך חליפה של כך וכך אלפי דולרים, זה חיי בלוף, חיי שקר, ולשקר הזה יש מחיר כבד בסוף. רוב האנשים נכנסים לחובות וצרות, ואף אחד במילא לא זוכר מה הוא לבש בחליפה לפני כמה חודשים, עכשיו הוא עמל כדי לשלם את החובות, וברוב המקרים גם הוא לא משלם, ויוצא לו שם של גנב, ורבים איתו, ועוגמת נפש, ומת צעיר בסוף, בגלל התאווה הטיפשית הזאת, כן? אז מה אומרים פה? שילבש ויתכסה במה שיש לו. סוודר פשוט, סוודר פשוט. חולצה רגילה פשוטה, פשוט. אין לך צמר?
תלבש כותנה. אין לך כותנה, תלבש פוליאסטר. הכי זול שיש, נעליים, אין לך אור, תנעל דמוי אור. במי אתה בתחרות? מי אתה בתחרות? רוב האנשים לא שמים לב לפרטים האלה. לא שמים לב. היום הכל יש בזיל הזול שנראה מאוד מאוד נוצץ ויפה, כן? כמו באמריקה, בונים אחוזות, טירות, מי שבא נוגע, רואה הכל עצים ושיטרק וגבס, נראה בומבסטי, הכל זיל הזול. גם שכבר שמים איזה מזנון, ככה יוקרתי, צבוע וכו', באים, שוברים חתך מהעץ, כולו עץ דחוס, נייר. הכל ניירות, הכל אחיזת עיניים. גם היום עושים בתים, נראה מבחוץ כאילו לבנים עם עיצוב, בסוף נוגעים בזה, זה בכלל פלסטיק. פלסטיק עם קצת שפריץ עליו, הכל אחיזת עיניים, זה נראה אבנים שהביאו אותם מחוף הים, חלוקי נחל, אם זה חלוקי נחל זה היה עולה הון, לצפות את כל הקדימה של הווילה, מביאים דמוי, והכל ממטר כבר קשה לדעת ההבדל, או שממלאים את זה בקלקר, עושים כל מיני ריבועים, כל מיני זה, אתה נותן לזה מכה, תקח פטיש, תן לזה מכה, הכל יוצא קלקר, יוצא החוצה, זאת אומרת, הכל היום יש דמוי, אז מי, במילא אין אף אחד שיודע, אז מה אתה עסוק בלהשוויץ? במקום שתלך לכסף הזה בכל מיני שמות ומותגים, עדיף שבכסף תשתמש לתורה ולעירת שמיים, לתת לילדים שלך חינוך ראוי, לדברים שהם חיים ומוות, כן? אז הגמרא אומרת, ועוד סגולה, יכבד את אשתו ובניו יותר ממה שיש לו. או, הנה חריגה מהתקציב. באשתך והילדים תן את הנשמה, אל תפחד, אל תתקמצן על אשתך. אם זה המחיר שצריך לשמח אותה, ולתת לה משהו קצת יותר מהיכולת שלך, לא להשתגע, כן? אבל קצת יותר, איך אומרים, קצת ללחץ, אפילו יותר ממה שיש לך. למה? שהם תלויים בו, אין להם במי להיות תלויים, אישה והילדים תלויים בבעל, זה ראש המשפחה, זהו. והוא תלוי במי שאמר והיה עולם. הם תלויים בך. הם מה שהם צריכים לקבל, הם יודעים אתה תיתן או לא תיתן. אין להם למי לפנות. ואתה במי תלוי? בזה שאמר והיה עולם, הכוונה הקדוש ברוך הוא. והגמרא במקום אחר אומר, מי שרוצה להתעשר, ישמח את אשתו, ולא יצייר אותה לעולם, וידאג שאף פעם היא לא תוזיל שום דמעה. ו... ידוע שבחגים, בשלושת הרגלים, הבעל צריך לקנות לאשתו מתנות לפי יכולתו. כן? לא להקפיד איתה, לא להתקמצן איתה, לא כל דולר שמבזבזת הוא בא ובודק, ובודק את החשבונות ושואל 100 שאלות, מוציא לה את החשק לחיות. כן? כמו כל מיני קמצנים למיניהם. לפעמים זה לא בגלל שהאדם קמצן. רוב המקרים זה קמצנות, אבל בדרך כלל, לא בדרך כלל, לפעמים קורה שאדם הוא לא קמצן, אלא יש לו תאוות שליטה, זה נקרא פריק קונטרול באנגלית, זאת אומרת שהוא קונטרול פריק, הוא חייב לשלוט בכל פרט ופרט, יש בוסים בחברות של מיליארדים, אפילו מפיות איפה קנית הם מקפידים ושואלים, אכפת להם על עוד 100 דולר שהלך בשנה על מפיות, זה לא הנקודה, כשצריך לבזבז משהו הם מסכימים, הם יבזבזו עשרות אלפים, אין בעיה, אלא הם רוצים לשלוט עד הפרט הקטן ביותר, עכשיו, יש גבול לכל דבר, כן, אם ראש הפירמידה יתעסק בקטנות, לא יהיה לו בסוף זמן להתעסק בגדולות, בסוף יתעסק בתפל ויאבד את העיקר. אדם צריך להפקיד ביד אשתו סמכויות, הריהוט בבית, הניקיון של הבית, איזה מנקה תבוא, איך תנקה, מתי, כמה פעמים, איזה בגדים הילדים ילבשו, נעליים, כל מיני דברים, זה צריך להיות בידה, הריהוט של הבית, העיצוב, מה שהיא אוהבת, היא שמה, היא חיה, המטבח שלה, התנורים, מה לקנות וכו', זה החיות שלה. אם הוא נותן לה לשלוט בדברים האלה, היא תיתן לו לשלוט בדברים האחרים שהוא צריך לשלוט בהם. כגון חינוך הילדים, איפה ילמדו, איזה בית ספר, איזה ישיבה, איזה רבנים, איזה בית כנסת, כל מיני דברים שהם, שעניינים של רוחניים, כן? אבל אם הוא נלחם באשתו בכל פרט קטן, בסוף היא מורדת בו בכל דבר. כמו שהמגיד מדוב הביא משל על איזה אחד שבא לאיזה רב קדוש, המגיד מדוב חי בדור של הגאון מווינה לפני 250 שנה, והוא בא אל הרב, אמר לו, כבוד הרב, תן לי ברכה. אז הרב ברך אותו, אמר לו, אני מברך אותך שבדבר הראשון שתתעסק אחרי שאתה יוצא מביתי, תמיד תהיה לך בו ברכה לעולם. הוא לא האמין למשמע אוזנה ואיזה ברכה הרב נתן לו.
מיד יצא מן הבית, רץ מהר הביתה, אמר יש לי קופסה ששם אני מחביא את כל המזומנים שלי, רץ, נכנס לביתה, לביתו בסערה, צועק לאשתו, מהר מהר תביא את הקופסה עם הכסף מהמחבוא. אשתו אף פעם לא הייתה רגילה שהוא בא באמצע היום ככה ורץ ומבקש את הכסף. אנשים בדרך כלל הם סקרנים, במיוחד נשים עוד יותר, אז מיד התחילה לשאול שאלות, מה, למה אתה צריך את הכסף באמצע היום? מה אתה הולך לעשות? הוא אומר לה, אל תשאלי שאלות, אין זמן, אני חייב מהר את הקופסה. ואז כשהוא אמר לה, אל תשאלי שאלות, איך אומרים, איך יש כאלה אומרים, שאתה אומר לי, אל תדאג, אני מתחיל לדאוג. אחרי שהוא אמר לה, אל תשאלי שאלות, יש לה 50 שאלות, מה אתה הולך לעשות? משהו שנתחרט עליו, אני לא נותנת, עד שלא תגיד מה, על גופתי המתה. אז התחילו להתווכח, הוא עונה לה, היא זורקת לו מילים, האגו שלו נפגע, התחילו לגדף אחד את השני, חצי שעה הם רבים, אז פתאום הוא קלט מה קרה, אומר, אך איזה טיפש אני, הרב נתן לי ברכה שהדבר המיידי שאני אתעסק בו, איך שאני יוצא מביתו, יהיה לי בזה ברכה, אני רואה שבאמת הברכה התקיימה, בדרך כלל שאני רב איתך זה ריב של דקה ונגמר, עכשיו הריב לא נגמר, רק הולך ומתחזק, סימן שכל חיינו עכשיו נריב, וככה היה, רבו ורבו עד שכבר לא יכלו לסבול אחד את השני, הארנק שלו נשאר ריק, וגם איבד את אשתו וכו'. מה רואים כאן? שאדם שמקפיד וקפדן, מקפידים עליו משמיים. וממש ממש לפני שמסיימים, הגמרא ממשיכה פה, מסכת חולין, תניא, ברייתא. רבי אומר, רבי, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה עולם, שבהמה טמאה מרובה מן הטהורה. יש הרבה יותר בהמות לא כשרות מבהמות כשרות, כמה כבר כשרות יש? מה יש לנו? כבשים, כל משפחת הכבשים, פרות, כן, צבי, שזה חיה בכלל, זה אפילו לא בהמה, ג'ירף, אבל אף אחד לא יודע איפה לשחוט, בגלל שזה מסובך, אז זה כבר יצא מן הפרק. אז כמה כבר יש? כמה חיות אפשר לאכול? בייסון, שזה, אני חושב שזה בעברית תאו, זה נקרא, אז, שהוא גם נמצא בנהרות. זאת אומרת, אולי איזה 6, 7 או 8 סוגים שהם קשרים, והשאר, כולם טמאים, כל החיות, כל הבהמות, כולם, גמל, סוס, חמור, כל אלה, זה שום דבר לא קשר. אז הגמרא אומרת, יש הרבה יותר בהמות טמאות מטהורות. לפיכך, מנה הכתוב רק בטהורה. במקום לכתוב לחיה, אל תאכל נמר, אל תאכל אריה, אל תאכל כלב, אל תאכל חזיר, אל תאכל, מביא לך מיליונים של שמות, כן? יש מעל 2 מיליון סוגי בעלי חיים שאנחנו מכירים בשם. מה עכשיו, יכתוב לך כל אחד ואחד מהם? אז מה אמר לך? עשה איתנו חסד, אמר לנו רק מה מותר לאכול, שזה רק כמה בודדים. כן, שלא נשב שנים ונלמד את כל הרשימה מה אסור, כן? אז לכן, הקדוש ברוך הוא אמר את מה שמותר, שזה המיעוט, שקל יותר להבין. גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה עולם, שהקדוש ברוך הוא גלוי וידוע לפניו, שעופות טהורים, עופות שמותר לאכול אותם, מרובים על הטמאים. בעופות כמעט כולם כשרים. יש רק כמה, כגון נשר, נץ, כל מיני אוזניה, ינשוף וכאלה שהם לא כשרים. אבל רוב הציפורים והעופות הם כשרים. לכן אומר, עופות טהורים מרובים על הטמאים. לפיכך מנה כתוב בטמאים. התורה היא באה להקל על האדם, לא לסבך לו את החיים. הוראות תמיד צריכות להיות בדרך קצרה וברורה. אם עכשיו התורה תכתוב רשימה ארוכה, אף אחד לא יהיה לו סבלנות לקרוא אותה, אף אחד לא יעשה כמו שצריך. לכן הקדוש ברוך הוא נתן את הקצת. מה הקצת? בבהמות, המיעוט זה מה שמותר, אז מנה אותם, כבש, תאיש וכל אלה. בציפורים, כמעט כולם מותרים, אז אלה שאסורים, אז הוא נתן רשימה של איזה, נאמר 10 עופות, שאותם אסור לאכול. אמרו חכמים, אנחנו בדף ס"ה במסכת חולין, כל עוף הדורס תמה. כל עוף שלפני שהוא אוכל את הטרף שלו, קודם כל מכה בו ככה, נכנס בו, תאונה חזיתית, כן? אז העוף הזה יודעים עליו שהוא תמה, לא צריך לבדוק. ראית אותו דורס? תמה. כן, יש עוד סימנים של טומאה, אבל זה כבר מספיק כבר כדי לדעת שהוא תמה. תניה אומרת, רבן גמליאל אומר, דורס ואוכל בידוע שהוא תמה. יש לו אצבע יתרה,
לא מדובר שעכשיו בטעות הוא נכנס באיזה מישהו ודרס אותו בלי כוונה. אלא הכוונה, מה שאומרים, דורס דורס ומיד בא ואוכל את מה שהרג, כן? אז יודעים שהוא טמא. ויש לו אצבע יתרה, יש לו אצבע אחת הולכת קדימה, שהיא לא באותו קו עם האחרות, האצבע האמצעית, וזפק וקורקבנו נקלף. זפק זה משהו פה בגרון, וקורקבנו זה הקורקבן שלו, אפשר לקלף אותו, אז יודעים, כן, סליחה, אם יש לו אצבע יתרה וזפק וקורקבן נקלף, אז הוא טהור. עוד פעם, בואו נחזור על זה כדי שלא יהיה בלבול. אם הוא דורס ואוכל, זה הסימן, יודעים עליו שהוא טמא. ואם יש לו אצבע שהולכת קדימה, וגם יש לו זפק, וגם קורקבן שאפשר לקלף אותו, אז יודעים שהוא טהור. אלה הסימנים של הטהרה. רבי אליעזר בר צדוק אומר, מותחים לו חוט של משיכה, אם חולק את רגליו שניים לכאן ושניים לכאן, טמא. שלוש לכאן ואחת לכאן, טהור. יש שיטה עם חוט להעביר על הרגליים שלו, ורואים איך הוא פותח את הרגליים שלו. אם זה שתיים ושתיים, טהור. שלוש ואחד, טמא. תראו איזה חוכמה היה לחכמים, כדי לדעת הסודות האלה שקיבלנו אותם בהר סיני. רבי שמעון בן אלעזר אומר, כל עוף הקולט מן האוויר, טמא. עוף שבאוויר בא ומתקיף ותופס בשיניים איזה עוף אחר שאף, יודעים עליו שהוא טמא. או שאם זורקים משהו, הוא תופס אותו באוויר, יודעים עליו שהוא טמא. שואלת הגמרא, ציפור תנה ממקלט קלטה. ציפורים שהן קשרות, גם כן תופסות מהאוויר. אמר אביי, קולט ואוכל כאמרינן. לא רק תופס בשיניים ומפיל. תופס בשיניים ובולע, אוכל. זה, על זה דיברנו. לא רק שם תופס בשיניים, כן? אחרים אומרים, אמרנו, אתם זוכרים בשיעור שעבר, אחרים זה רבי מאיר, כן? לא רוצים להזכיר את שמו, מאז קוראים לו רבי, אחרי הגזרה של רבן גמליאל, שגזר עליו ועל רבי נתן, אז מהיום והלאה לא אומרים רבי מאיר אומר, אלא אחרים אומרים, כן? שכן הוא התחצף לנשיא ישראל, כן? שכן, אם טמאים, שוכן עם טמאים, טמא. שוכן עם התאורים, טהור. הם, איך אומרים, מין מצא במינו, בא העורב אצל הזרזיר. הוא לא בא אצל היונה, אצל הזרזיר. למה? הטמאים אוהבים להיות ביחד, והתאורים אוהבים להיות ביחד, ועד היום העולם נשאר ככה. חרדים אוהבים להיות ביחד, חרדים אמיתיים, שאוהבים את השם ואת התורה ואת המצוות וכו'. קשה להם להיות עם אנשים שהם כופרים בתורה, מחללים את המצוות וכו'. רוצים להיות ביחד עם בני שלומם, כן? החילונים אלרגיים לחרדים רובם. קשה להם להיות בחברת חרדים. גם אם הם באים לפעמים מהנימוס, לא נעים להם להגיד, בתוך תוכם הם אלרגיים. הם לא מרגישים בנוח. הם גם בלחץ, מה חושבים עליי, אני לא שייך פה. מין מצא את מינו. כל מין אוהב להיקשר לבני מינו, כן? אז מה רואים פה? שהטמא הוא עם הטמאים, אז יודעים, אם הוא שוכן עם הטמאים, יודעים שהוא אוף טמא, ואם עם הטהורים, יודעים שהוא אוף טהור, גם לפני שבדקו בו את הסימנים. אומרת הגמרא, כמן, תן דוגמה, מכאן בא הביטוי שאנחנו כל כך אוהבים להשתמש בו, עד היום, 2000 שנה אחרי, כרבי אליעזר, מה שרבי אליעזר אמר, לא לחינם הלך זרזיר אצל עורב, אלא מפני שהוא מינו, זה נבלה וזה טרפה, זה רשע וזה רשע, כן? לכן, מה רואים פה? שהעורב, אף על פי שזה שני מינים שונים, עורב וזרזיר, זה שני ציפורים שונות. בכל אופן, אנחנו רואים שהטמא מרגיש בנוח עם הטמא השני. זאת אומרת, היום, שיש קבוצה של שומרי מצוות צדיקים וקבוצה של מחללי מצוות רשעים. לא חשוב מאיפה המחללים באו, אחד אמריקאי, אחד ישראלי, אחד צרפתי, זכר, נקבה, צעיר, מבוגר, עשיר, עני, כל אלה שהם שונאי דת מיד מתאחדים להיות אחים, וכל אלה שאוהבי השם מיד נהיים חברים. לא חשוב מה השפה, הוא מדבר יידיש, זה מדבר ערבית, זה מדבר עברית, זה מדבר צרפתית, בשדה תעופה רואים איך אתה בא, אתה רואה איך מחנות מחנות, פתאום החרדים מתקבצים למקום אחד, החילונים למקום אחר, זאת אומרת רואים פה מחנאות, גם לפי המפלגות רואים,
גם בארצות הברית, שחורים, לבנים. מה הקשר? אבל רואים, בא נשיא שחור, ישר אוטומטית כל השחורים מצביעים לו. כן? זאת אומרת, רואים שאדם אוהב את בני מינו, גם בצורת המראה וגם בצורת ההתנהגות. טוב, אנחנו סיימנו להיום, אנחנו עדיין במסכת חולין. אני חושב שבעזרת השם בשיעור הבא, או שנסיים, או מקסימום שני שיעורים, כי אנחנו כבר הגענו לשקף 316, שזה מסכת חולין, ונשאר לנו עד 339. זאת אומרת, עוד 20 וכמה שקפים. היום עשינו יותר מ... כן, עשינו יותר מ... כן, בערך שני שיעורים נשאר. שני שיעורים כדי לגמור את הסדרה הזאת. אנחנו, נשאר לנו מסכת פאה, מסכת נידה, כן, יש לנו כמה שקפים מכל מסכת. בואו נראה, נעבור על זה במהירות. מסכת ערכין, מסכת, מה עוד יש לנו כאן? בואו נראה. כן, זהו, אז יש לנו חולין, יש לנו אחרי חולין מסכת בכורות, אחרי בכורות, זה צ'יק צ'ק בכורות, יש לנו ערכין, יש לנו אחרי מסכת ערכים, יש לנו מסכת קריטות, גם כן עמוד אחד, מסכת מעילה, עמוד אחד, מסכת תמיד, חצי עמוד, מסכת נידה, יש לנו כמה עמודים במסכת נידה, אחר כך מסכת פאה, כמה עמודים, וסיימנו. אז ממש אנחנו קרובים לקראת הסוף, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.